עוד אחת. איפה המרצים הזה? בארצות הברית? סוני, אני עושה... זה משוחה כאן מלכאן. בפתח תקווה. איזה פתיעה. זה מצלמה טובה. אני לא רציתי להביא עם שמה גדולה. דווקא אתה תעסוק בית. אני רוצה להכיש. בואו נצטלם, בואו. איפה חן המצלמה? חן בא? הוא בא? חן הבעלה, לא מרגישה. שאלנו, אנחנו נגדושים, אנחנו כבר לא זוכרים. שמי יעקב. נשים מזכר קצת. מזל וקנין. מזל וקנין. אז רגע, מה השם? יעקב אדרי. יצחק פריאנטה. נכון, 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 נכון. איפה הבנות? בנות. רגע.